השבוע בסדר חברתי. יום השואה 2015, שימור הזיכרון ולחיקת הלקח. 67 שנים לפרשת דיר יסין. מתקרב אליו הקצין כבן אקדח לראשו ורוקן לתוכו 5 או 6 כדורים. מהמחסום לבית חולים, הכתבה המרכזית. אני לא יכול להסתכל כל יום על יד של הבן שלי כואבת. זה גם כואבת יותר מהכסף. תכנון עירוני בעיניים מגדריות. כל ההיסטוריה של התכנון, מי שתכנן היה העולם הגברי, ואם אני אהיה יותר מדויקת, העולם הגברי הלבן. זו הארץ שלי, הקרנת טרום בכורה. אכן מערכת החינוך הישראלית, שיש לה את היכולת היום לעודד לפתרון ולראייה אחרת, לא עושה את זה. השתתפות בטקסי יום הזיכרון והדלקת משואות. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. ערב יום הזיכרון לשואה ולגבורה 2015, חיים בישראל כ-189,000 שורדי שואה. רבים מהשורדות והשורדים חיים בעוני, סובלים מבעיות רפואיות, פיזיות ונפשיות, שהן תוצר ישיר מהשואה. למרות זאת, מחציתם מאמינים כי המדינה צריכה לסייע לקשישים שאינם שורדי שואה באותה מידה שהיא מסייעת לשורדים. 46% מהשורדים מאמינים כי הדורות הבאים בישראל לא יזכרו את השואה לאחר לכתם. זיכרון השואה המונחל לכל ילדה וילד נותק מהלקחים שיש להסיק ממנו. גזענות, התנשאות ועליונות, הגבלות והפרדה, שליטה ודיכוי אחר, גירוש מבקשי מקלט, כל אלו לצערנו לא חלפו מהעולם עם תבוסת הנאצים, אלא קיבלו ביטויים מתוחכמים וצידוקים לקיומם. הגיע העת שיום השואה לא ייועד לשם הזיכרון בלבד, אלא גם לדיון במנגנונים החברתיים שמאפשרים לנו לדחוק את לקחי השואה המוסריים מסדר יומנו. ולזיכרון אחר. בשבוע שעבר ציינו יהודים ופלסטינים במהלך סיור זיכרון 67 שנים לפרשת דיר יסין. מה שנראה כאן כישיבה תמימה של תנועת חב"ד היה עד לשנת 48 אחד משני בתי הספר של הכפר הפלסטיני דיר יסין, היום כפר שאול, שכונה ירושלמית. בדיר יסין נטבחו על פי הערכות שונות בין 80 ל-110 תושבים, בהם נשים, ילדים ותינוקות, על ידי אנשי הלח"י והאצ"ל. על פי התיעוד ההיסטורי, ההגנה הייתה מודעת לעומד להתרחש ואפשרה את המעשה. עיישי רדואן, סבחה רדואן, מוחמד זהרן, פאטמה עיד. מה שקרה בדיר יסין זה לא המקרה היחיד, ולא החריג ביותר, ולא הראשון ולא האחרון. בספרו של סלמן נטור, הזיכרון שוחח איתי והסתלק, שהושק במהלך הסיור, מתוארים מקומות נוספים שגם בהם בוצע הטבח כגון רמלה ואילבון. הוא התמוטט על האדמה אל מול כל האנשים והחל לפרפר כמו ציפור גוססת. התקרב אליו הקצין כבן אקדח לראשו ורוקן לתוכו 5 או 6 כדורים. העיריות הפחידו את האנשים, דרשו מהם להרים ידיים, הפחד שבר את ליבם. העובדה שחבורה כל כך גדולה של לוחמים יהודים ב-48, 3 שנים אחרי השואה, יכלה בכזו קלות לעשות דה-הומניזציה לילדים, לנשים, לתינוקות, מעוררת בנו את הצורך להבין באיזו מהירות הדבר הזה יכול להתרחש וכמה קשה אחר כך לעקור את זה מקרבנו. ומי שרוצה שיהיה שיח ושיג על זכויות אדם וזכויות אזרח במזרח התיכון לא יכול להוציא לא את ישראל ולא את הציונות ולא את הממשלה הישראלית מרשימת הפושעים שמבצעים פשעים כנגד האנושות כמו אחרים באזור הזה, והדרך היחידה כנראה למנוע אסונות כאלה בעתיד היא להחזיר את ההומניזציה, להחזיר את האמון בכך שמי שעומד מולך הוא קודם כל בן אדם. אירוע השקת הספר, הזיכרון שוחח איתי והסתלק,
התקיים בערב יום העצמאות במשרדי עמותת זוכרות בנוכחות המחבר סלמן נטור והמתרגם פרופסור יהודה שנהב שערבני. הכתבה המרכזית במהדורה מציגה את האתגר עמו מתמודדים פלסטינים מהגדה ומעזה בהשגת טיפול רפואי מעבר למוצע ברשות הפלסטינית. אחרי שנים, תחת כיבוש ודיכוי, הם נאלצים להתמודד עם בירוקרטיה והשפלה ולבקש סיוע רפואי מהעם הכובש. שרית רמתי מתחילה את השבוע שלה מוקדם בבוקר. היא מסיעה חולים פלסטינים מהמחסומים בגדה לבתי חולים בישראל. וזה השם של החולה שאנחנו לוקחים, בדרך כלל זה ילדים עם המשפחות שלהם. שרית היא אחת מ-600 מתנדבים בעמותה בדרך להחלמה. היא מגיעה אל מחסומים נעלין, תרקומיה ושער אפרים. הבוקר היא נוסעת למחסום אייל. אני נחשפתי לאנשים, נחשפתי למשפחה, נחשפתי להורים שדואגים לילד שלהם. שום דבר שהוא שונה ממה שאנחנו, מהיומיום שלנו. פשוט מדברים שפה אחרת. אין לנו שום כוונה להיכנס לפוליטיקה. זה גם לא ארגון שהוא פוליטי. אבל במציאות שלנו, הכל פוליטי. כאן, במעבר אייל, עוברים כל יום מעל 4,000 פלסטינאים לישראל. סבא, סבא, סבא! אחד מהם הוא עימד, אביו של קרם ששבר את ידו. עשו לו ניתוח במוסטשפה דרוויש נזל בקלקילי. אחרי 4 חודשים אמרו לנו, אנחנו לא יכולים לעשות לו כלום. אמרו לי, יש בשניידר דוקטורים טובים וחזקים ומטפלים טוב, אז אמרתי לקח אותו לשניידר. הרשות הפלסטינית מעניקה בדרך כלל כיסוי כספי לתושביה עבור טיפולים מורכבים בבתי חולים בישראל. אבל לא כך היה במקרה של קרם. אני לא יכול להסתכל כל יום על יד של הבן שלי כואבת. זה גם כואבת יותר מהכסף. בשנה האחרונה העמותה בדרך להחלמה הסיעה יותר מ-8,000 חולים מעזה ומהגדה המערבית. רובם ילדים. מלאק נופל רק בת 3, וכבר 2.5 מטופלת בשיבה. היא סובלת ממחלה נדירה במערכת העיכול. לדברי אימה, בית החולים ברמאללה לא יכול לספק מענה. בנתי האולה, אול וחדה, התוופת על 40 יום, כעמרה 40 יום, מה שחסו של חילה ומה ערפו שול מרד אלי עינדה, עינינה ברמאללה. ותוופת בעד 40 יום, الولد اللي بعدها, بعد بنتين جبتها, برضو نفس المرض تشخص اخذنا على المقاصد شخصوه بهداسه فحص وما لحقنا نعرف المرض اللي معه ونبلش نعالجه وحولونا هنا على رمبم بس بقى الوضع عنده سيء ما بتحملش زراعه كان عمره 6 شهور ملك عبره باצלحه اشتلات مخ عظم היום היא מגיעה לטיפולים רק פעם בשבועיים. תפירה יעני, פי מואסלת, פי טלעית נסו בחמנית דאר, פי אג'רת מואסלת יעני. תשילה מוענה, תשילה שקט יעני. מאז צוק איתן, מדיניות היתרי הכניסה לישראל השתנתה. האישורים בוטלו ונדרשה הערכה מחודשת של המדיניות. אם אנחנו הרסנו להם את הבית, למשל, או הרגנו להם מישהו מהמשפחה, וברגע שאחד מהתנאים האלה מתקיים, אז עוד פעם בעיניים הישראליות, הפוטנציאל לנקמה גדל. גם מדיניות הכיסוי הכספי מטעם הרשות הפלסטינית הוקשחה. יש עדיפות ברורה לטיפולים במסגרת הרשות. אני תומך בגישה שצריך לבנות מערך רפואי ברשות הפלסטינית, כי בסופו של דבר זה מבחינתי, זה נקרא לזה החזון, שיהיה להם את אותם שירותים שיש לנו. עדיין אין להם או את הפסיליטיס או את הידע. כל פעילות העמותה לא הייתה אפשרית ללא נעים, שותפו של יובל בצד הפלסטיני. לנעים קוראים בכפר איש השלום. הוא אינו מאמין בנקם ושנאה, למרות שיש לו סיבות לכך. הבן שלי בגיל 5 קיבל דקירות מנשק של חייל ישראלי ויושפז בבית חולים. בגיל 5 חודשים כי באו לעצור את האח שלי ועשו חיפוש בבית, והחייל לא ידע שיש תינוק במיטה של התינוק, אז התחיל לעשות חיפוש עם הנשק שלו. דקר את הילד כמה דקירות בנשק. נעים הצטרף לעמותה בדרך להחלמה לפני 4 שנים.
כשבן של חבר חלה בסרטן ונזקק לטיפול יומיומי בבית חולים בישראל. הוא הרוויח 2,000 שקל בחודש, ואם הוא היה נוסע כל יום, היה משלם פי 5 מהסכום הזה. קרם מאושפז במצב אנוש בטיפול נמרץ בקלקיליה עם גידול בראש. אביו מנסה לגייס עשרות אלפי שקלים לטיפול ניסיוני שיוכל למנוע את התפשטות הגידול. All of our children, their dreams to have a gun, because they see the guns all the time with the soldiers, every day, and the soldiers shooting to them. But you have another dream. I don't want to see the occupation in any place in the world, not just in Palestine. I want to finish the occupation, but without guns and without bombs. קרם הוא זה שהפגיש בין יובל לנעים שליוו אותו בארבעת השנים האחרונות. למרות המציאות הקשה, הם אף פעם לא מרפים, וממשיכים לקוות בדרך להחלמה. ולנושא אחר. האם תכנון סביבה עירונית בישראל מותאם לנשים? איך צריכה העיר להשתפר כדי שתתאים גם לנשים? דיון שהתקיים לאחרונה במרכז לעירוניות ותרבות בבת ים. אני לא חושבת שיש דבר כזה עיר טובה לנשים. יש עיר טובה, נקודה. כשהיא טובה לנשים, היא טובה לכולם. זו דעתי האישית. מה שקורה זה שעד היום, לצערי הרב, כל ההיסטוריה של התכנון, מי שתכנן היה העולם הגברי, ואם אני אהיה יותר מדויקת, העולם הגברי הלבן. וברגע שהמערכת תכלול את כל ה... קבוצות ואת כל המגזרים, ואלה שיש להם יותר ואלה שיש להם פחות, ואלה שהם יותר ניידים ואלה שהם פחות ניידים, זאת תהיה עיר טובה. אבל העניין הוא שיש פה איזשהו כוח, כמו ש-51%, שאם יתחילו לדרוש את הדבר הזה, אז בסופו של דבר העיר תהיה יותר טובה לכולם. בפאנל הוצג מודל שפותח במרכז אדווה, הבוחן את השפעת העירוניות על גברים ונשים מקבוצות שונות בחברה. בשלב הראשון אנחנו נותנות איזושהי הכשרה וכלים לקריאת התקציב המקומי, להבנה של מה זה ניתוח מגדרי של תקציב, איך בעצם אנחנו מסתכלות על התקציב מפרספקטיבה כזאת שמביאה בחשבון את הצרכים, את הצרכים של נשים תושבות העיר. ובשלב השני בעצם הקבוצות של הנשים מחליטות בעצמן מה מעניין אותן לשנות בעיר, מה הן היו רוצות שיראה אחרת. אחת הדוגמאות לשינויים שחוללו נשים שיישמו את המודל הייתה מכפר קסם. שם התלוננו נשים על היעדר מקום שמספק תחושת ביטחון בשעות החשיכה לקיום הליכה ספורטיבית. התוצאה של העבודה שלהם בעצם אחרי פגישות עם ראש העיר ועם מהנדס העיר, הן הלכו ויתרו שטח שבעצם בסופו של דבר ניתן להם. משהו כמו 5 דונמים שהתחילו לבנות שם מסלול הליכה ופארק. עדיין בבנייה, אבל הן כבר משתמשות בו כמסלול הליכה. בהחלט אופטימי. עיצוב התפיסה, ההיסטוריה והזהות של הדור הבא, נעשים באופן משמעותי באמצעות מערכת החינוך. כיצד מושפעים ילדים ממערכות החינוך הישראלית והפלסטינית? על השאלה הזו ביקשה תמרה ארדה. תשובה בסרטה החדש, זו הארץ שלי. اذاكم ولا لا ازعجكم ولا لا مش هاي الحرب عرفتوا كيف بدي اوصلكم المساله هاي بالضبط هاي لخصها حمزه ليش زي بيجلس على كل السبب غبي ببيتر وكل شيء ايش بو زي بكل يهودي جابوا كلها بكل اليهود بشابه وزي بتكيل قالوا كيف بتصي بو تاريخ ומה אפשר לעשות כדי שזה יפסיק? אפשר להעיף אותם. הסרט זו הארץ שלי הוקרן בהקרנת בחורה במועדון אגדה השמאלית בשבוע שעבר בנוכחות היוצרת. אני חושבת שאכן מערכת החינוך הישראלית שיש לה את היכולת היום לעודד לפתרון ולראייה אחרת לא עושה את זה. אני לא בנוחה שלמערכת החינוך הפלסטינית יש את היכולת הזאת היום. במערכת החינוך הפלסטינית יש דגש על לאומיות שהוא גם דגש איכשהו שמנסה לתת לילדים האלה גם איזושהי ראייה של מי הם ומה הם. הסרט עוקב אחרי היחס לנרטיב ההיסטורי בחמישה בתי ספר. בחיפה, בכפר הבלעין, בנווה שלום, בהתנחלות איתמר ובמחנה הפליטים בשכם.
בדיון שקימה יוצרת עם המשתתפים לאחר ההקרנה, היא סיפרה על האתגרים שאימם היא התמודדה. הלכתי וריאנתי הרבה הרבה מאוד מורים, ובעצם מתוכם בחרתי את המורים שהיו נראים לי מעניינים, ואז הייתי צריכה להגיש רשימה למשרד החינוך. הם כאילו כל הזמן באופן קונסיסטנטי פסלו את המורים מהצד השמאלי, זאת אומרת, באיזשהו שלב מצאתי את עצמי עם רשימה של משהו כמו 40 מתנחלים שהייתי יכולה לבחור בלי שום בעיה קיצוני יותר או עוד יותר, ובעצם לא היו לי מורים מהצד השמאלי. הסרט הוצג בפסטיבלים ברחבי העולם ויוקרן בסינימטקים ברחבי הארץ החל מ-20 באפריל. ולפני סיום, בשבוע הבא יצוינו יום הזיכרון ויום העצמאות, אירועים הקדושים בטקסים ממלכתיים. אם אתם רוצים לצאת מהממלכתיות אל שיח מאתגר יותר, אנו מציעים לכם לקחת חלק בטקס יום הזיכרון הישראלי-פלסטיני המשותף, שמארגנים תנועת לוחמים לשלום ופורום המשפחות השכולות הישראלי-פלסטיני. הטקס יתקיים ביום שלישי בערב, 21 באפריל, בגני התערוכה בתל אביב. יום למחרת יתקיים טקס הדלקת המסועות האלטרנטיבי שמארגנת תנועת יש גבול. בטקס שיתקיים ביום רביעי בערב בירושלים, ידליקו פעילות ופעילים חברתיים מסועה לישראל צודקת ושוויונית יותר. מומלץ לקחת חלק. עד כאן מהדורת סדר חברתי להפעם. נתראה בפעם הבאה.